ב-4 בנובמבר 1995 התקיימה בכיכר מלכי ישראל בתל אביב עצרת שלום. בעצרת נכחו עשרות אלפי אזרחים, אשר התאספו בשביל להביע תמיכה ללא סייג בתהליך השלום אשר נחתם מעט יותר משנתיים קודם לכן, בחסות נשיא ארצות הברית ביל קלינטון. אזרחים קיצוניים בחברה הישראלית פתחו במסע הסתה כנגד ממשלת ישראל, ובעיקר נגד ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין. החברה הישראלית התפלגה בין שמאל וימין כפי שלא היה מעולם. הפילוג הפך לקרע עמוק בחברה, שלא רק שאינו נרפא, אלא הולך ומעמיק. התהום בין שמאלנים לימניים, דתיים לחילונים, ערבים ליהודים, גדלה מאז, עד כי נדמה שאי אפשר למצוא מילה משותף. בחלק מההפגנות כנגד יצחק רבין בלטו פוליטיקאים מן הימין. חברי כנסת אשר ישבו באופוזיציה ולא היו שותפים לממשלת ישראל ולמדיניות שלה. שיא ההסתה נגד יצחק רבין הסתמן בהפגנת הימין הגדולה בכיכר ציון בירושלים ב-5 באוקטובר 1995. הנואם המרכזי בהפגנה זו היה יושב ראש האופוזיציה, בנימין נתניהו. בהפגנה קראו מפגינים קריאות כגון רבין בוגד, רבין רוצח, בדם ואש את רבין נגרש, ומוות לרבין. בשלטים שהונפו הופיעו תמונות של רבין, לבוש כפייה ובלבוש מדי אס נאציים, שמשמעותם סימונו של רבין כבוגד וכאויב. במחנה השלום, אשר תמך בראש הממשלה רבין, ובדרך השלום וההידברות עם הפלסטינים, מחליטים שיש צורך אמיתי להתכנסות של תומכי השלום לתמיכה ברבין. העצרת למען השלום נקבעה למוצ"ש, 4 בנובמבר 1995, בכיכר מלכי ישראל בתל אביב. סיסמת העצרת הייתה, כן לשלום ולא לאלימות. לאחר הנאום ושירת שיר השלום, רבין מקפל את דף המילים ומכניסו לכיס חולצתו. הוא מקפיד להיפרד מכל אחד מהנוכחים. דמתי הנהג המתניע את הרכב. שומע ראש יורם רובין קולט את הבזק הירי. הוא מחבק את רבין מאחור ומפילו לקרקע. בדרכם למטה הוא חש בכדור שחודר לזרועו. דמתי הנהג מפלס את הדרך לבית החולים איכילוב שנמצא בקרבת מקום. רבין ורובין במושב האחורי. רבין נאנח מכאב. דמתי הנהג מסובב את ראשו לאחור. נפגעת? נפגעת? הוא שואל. כואב לי, עונה רבין. לא נורא, הוא מוסיף. וראשו נשמט. בדיוק חודש חלף מהסתה ועד הרצח, מכיכר ציון לכיכר רבין. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה, בצער רב וביגון עמוק. על מותו של ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין, אשר נרצח בידי מתנקש הערב בתל אביב. קורא איתן הבר את ההודעה הרשמית. מהקהל הצובא על פתח בית החולים עולה צעקה נוראה. בשבועות שאחרי הרצח הנורא התמלאו קירות עיריית תל אביב בכתובות גרפיטי שכתבו אזרחים מכל הגילאים ומכל שכבות העם, כביטוי של צער ואבל על האסון הנורא. זה היה ביטוי חד פעמי של רגשות אשר נחרט על קירות העירייה. ילדים, בני ובנות נוער מכל הארץ הגיעו לכיכר בו רבין נרצח, ישבו במעגלים גדולים, הדליקו נרות נשמה ושרו שירי אבל וגעגוע. יצחק רבין נולד ב-1 במרץ 1922 בירושלים. הוריו, רוזה כהן ונחמיה רבין, היו מחלוצי העלייה השלישית, ואת עיקר מרצם השקיעו בפעילות ציבורית התנדבותית. ב-1928 החל רבין ללמוד בבית החינוך לילדי עובדים, ברחוב צ'רניחובסקי בתל אביב, שהפך לביתו השני. כתלמיד תיכון למד רבין בבית הספר כדורי בכפר תבור, שם התחנכו רבים מטובי בניה של ההתיישבות העובדת. בכדורי הכיר רבין את יגאל אלון, שגייס אותו לארגון ההגנה. אמר רבין, בגיל שבו פורחות האהבות, גיל 16, נתנו בידי רובה כדי להגן חיי, ולמרבה הצער, גם כדי להרוג בשעת סכנה. חשבתי שלהיות מהנדס מים הוא מקצוע חשוב במזרח התיכון הצחיח, אך נאלצתי להחזיק ברובה. לאחר תום מלחמת השחרור, החליט רבין להמשיך בחיי צבא מתוך הכרח של המדינה הצעירה, וויתר על שאיפותיו ללימודי הנדסה. בצה"ל מילא רבין שורה ארוכה של תפקידים בכירים, עד אשר מונה בשנת 1963 לרמטכ"ל, והוביל את צה"ל במלחמת ששת הימים. עוד מימי שירותו בפלמ"ח, כנער ואחר כך כבחור צעיר, פעל רבין לאור הרחב.
שהם הקניית רוח ההתנדבות לכל משימה, קלה כמסוכנת, מתן דוגמה אישית של המפקדים, השקידה על אחוות לוחמים ועל רעות נאמנה, הסרת גינונים מיותרים של צבאות זרים, קרבה אישית בין מפקדים לטוראים, טיפוח רוח היחידה וגאוות היחידה, חינוך כיסוד למשמעת צבאית, השתתפות פעילה של חיילות ביחידות הצבאיות ובלחימה, הקפדה על התנהגות מוסרית וטוהר הנשק, גם כלפי האויב ואזרחים. דרך רבין, כפי שנקראת, אינה עוסקת רק בביטחון ובשלום, במדיניות ובפוליטיקה. דרך רבין נוגעת בכל הערכים האנושיים החשובים לנו כל כך. ערכים אלה, למרות שמגיעים מעולם של לחימה וצבא, מהווים את היסודות של כולנו, כבני אדם, כישראלים, כאזרחיות וכאזרחים במדינת ישראל הדמוקרטית. אחדות. אמון. בין אדם וחברו. התנדבות. דו-קיום. שוויון. מתינות. סובלנות. סליחה. מנהיגות. דוגמה אישית. צדק. צניעות. הקשבה. קדושת החיים. כיבוד האדם. אמת. אומץ. יושר. חיים. מסירות נפש. שייכות. אהבה. שלום. תקווה. רעות. יפה
אמר רבין בנאומו האחרון. הייתי איש צבא 27 שנים. נלחמתי כל עוד לא היה סיכוי לשלום. אני מאמין שיהיה סיכוי לשלום. סיכוי גדול וחייבים לנצל אותו למען אלה שעומדים פה ולמען אלה שאינם עומדים פה. והם רבים בעם. תמיד האמנתי שמרבית העם רוצה בשלום. מוכן ליטול סיכון לשלום. ואתם כאן, בהתייצבותכם בעצרת הזאת, מוכיחים עם רבים אחרים שלא הגיעו לכאן, שהעם באמת רוצה בשלום ומתנגד לאלימות. אלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה הישראלית. יש לגנות אותה, להוקיע אותה, לבודד אותה. זו לא דרכה של מדינת ישראל. יש דמוקרטיה. יכולות להיות מחלוקות, אך ההכרעה תהיה בבחירות דמוקרטיות. אין דרך לישראל בלי מכאובים. עדיפה דרך השלום מאשר דרך המלחמה. אומר לכם את זאת מי שהיה איש צבא ושר ביטחון, ורואה את כאבי המשפחות של חיילי צה"ל, למענם, למען בנינו ונכדינו. היום, בעידן הפייסבוק, הטיקטוק והוואטסאפ, ההסתה, ההשתקה והשנאה, כלפי מי שדתו, דעתו, צבע עורו או המפלגה בו הוא תומך שונה, התגברה עד ללא נשוא והפכה אישית יותר מתמיד. איחולי מוות ותיוג כבוגדים הם מנת חלקם של מנהיגים, אומנים, פעילים חברתיים, אנשי צבא ועיתונאים. נראה שכיום במדינת ישראל אינך יכול להביע את דעתך בנושאי חינוך, דת, חברה, שלום, כלכלה, עובדים זרים, זכויות להט"בים, מבלי לספוג מטח של כללות ונאצות מצד מי שאינו מסכים לדעתך. לאחרונה, המילה דמוקרטיה הפכה למילה רגישה, שנויה במחלוקת. אלו הם הערכים הכתובים במגילת העצמאות. מדינת ישראל תהיה פתוחה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות. תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום, לאור חזונם של נביאי ישראל. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת, גזע ומין. תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות. תשמור על המקומות הקדושים של כל הדתות, ותהיה נאמנה לעקרונותיה של מגילת האומות המאוחדות. ערכים אלה היו ועודם הלב והמצפון של החברה החופשית שקמה במדינת ישראל. האווירה האלימה ברחוב וברשת מחייבת אותנו, הילדים והנוער, דור העתיד של החברה הישראלית, להיות אחרים. עלינו, הילדים והנוער, ללמוד וללמד מהו שיח קשוב וסובלני. עלינו, הילדים והנוער, ללמוד וללמד כיצד לקבל את השונה ואת האחר. עלינו, הילדים והנוער, ללמוד וללמד כי האלימות היא מקור הרוע בחברה. עלינו, הילדים והנוער, ללמוד וללמד כי הפשרה והדיאלוג הם הפתרון לסכסוכים בינינו. נובמבר 2023, בדיוק 28 שנים מאז רצח יצחק רבין, בידי יהודי מוסת ואחוז שנאה, אשר כתב בתחילתו תהליך פיוס היסטורי בין היהודים לערבים בארץ הזו. נובמבר 2023, קצת פחות מחודש חלף מאז מתקפת הדמים על יישובי עוטף עזה, אשר גבתה מחיר כבד מנשוא, והותירה את הלב של כולנו שבור. מעל 200 מאחינו ואחיותינו, נשים, גברים, זקנים ותינוקות, נחטפו ונמצאים בשבי בשעה זו. אנו מצטרפים לקריאה האנושית כל כך והמחייבת כל כך, שחררו את החטופים מיד. כולנו בתקווה שישובו בשלום למשפחותיהם.